ככה. כן. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם קדושים תהיו, כי קדוש אני אדוני אלוהיכם. פרשת השבוע, פרשת קדושים. דבר ראשון, שמעתי מהסבא, שיהיה בריא, רבי בנימין, קדושים תהיו כי, הוא אמר לי, ראשי תיבות, קדושים תהיו כי, זה גימטריה, קוף, מאה, תהיו, תף, 500, כי, כף, זה 20, ביחד זה 520, כגימטריה, כשר. אדם שרוצה להיות קדוש, צריך להקפיד על כשרות המאכלים, שיקפיד על מה שהוא מכניס לפה. לא כל מה שהוא רואה ירוק ותאווה הוא לעיניים, יגיד יאללה, בוא נאכל, אני מברך. לא, אל תראה, לא הברכה היא עיקר. קודם כל שיהיה כשר, אחר כך תברך. זה הדבר ראשון. הכלל הראשון בקדושים תהיו, שאדם יקפיד על כשרות המאכלים. עכשיו אדם לא התחיל עונת השמחות, אבל בעזרת השם, ובישועתו, אחרי ל"ג בעומר, מתחילה עונת השמחות, עונת האירועים. אדם הולך באירוע לאירוע, בעזרת השם, ירבו שמחות בישראל, למה לא? אני מסכים. אבל צריך להיזהר, קדושים תהיו כי, שיזהר על כשרות המאכלים. לא יגיד לי, כן, פה יש אדם שהוא, עם זקן נכנס לפה, התיר את הכל. מי אמר? מה זה קשור? עדיין זה לא... הניסיון מעיד שיש הרבה מכשולים, ואדם ששומר על עצמו שומרים עליו משמיים. זה דבר ראשון. דבר שני, קדושים תהיו כי קדוש, אם נוסיף לזה גם את הקוף של קדוש, זה כבר הוא לא אמר, זה כבר לבד אני חושב, אז זה כבר עוד הוספנו עוד 100 ל-520, גימטריה 620, גימטריה כתר. אדם שרוצה לזכות לכתרה של תורה, רוצה לזכות לכתר, אז צריך להיזהר בקדושים תהיו כי קדוש. איך זוכים לקדושים תהיו כי קדוש? מה זה קדושים? מה זה קדוש? המושג של קדוש. אז בעיני העם זה מצטייר קדוש, זה הבבא סאלי, רבי יעקב אבו חצירא, הבן איש חי, קדושים תהיו, זה קדושים. אבל הפרשה מתחילה דבר מעניין מאוד. וידבר השם אל משה לאמור, דבר, איך אנחנו אומרים בפרשת ציצית? וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית. לא כתוב שם דבר אל כל עדת בני ישראל ועשו להם ציצית. לא כתוב שם כזה דבר. כאן כתוב, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם קדושים תהיו. אם משה היה רק בא, והרי סדר המשנה, כשמשה רבנו היה מלמד תורה, אז הוא היה מלמד לאהרון, אחר כך אהרון ובניו, אחר כך אהרון ובניו ושבעים הזקנים, והם היו הולכים ומלמדים את עם ישראל. אז כשהם היו מלמדים, אומרים קדושים תהיו, אומרים, טוב, זה אחד מהעיר, שניים ממשפחה. אולי תמצא 10 בכל העיר, הלוואי, וכולי היו אולי. אבל הקדוש ברוך הוא כאן אומר, קדושים תהיו לכל עדת בני ישראל. הפשט, קדושים תהיו, פירוש, קדוש, הכוונה היא מובדל, זה קדוש. אתה קדוש ושמך קדוש, הכוונה היא שהקדוש ברוך הוא מובדל. הוא מובדל מאיתנו, מובדל מהבשר ובדם. והתורה אומרת לנו, קדושים תהיו, אני רוצה, הקדוש ברוך הוא רוצה שגם אנחנו נהיה מובדלים. ממה נהיה מובדלים? זה כבר כל אחד ואחד לפי הקריטריונים שלו, כל אחד לפי היכולות שלו. יש חוטא מעציך, יש רעב ממך, כל אחד לפי הדרגה שלו. אז ודאי שהרבי סאלי, אז הקדושים תהיו אצלו, ההבדלה אצלו הייתה בהשגות גבוהות יותר. אבל המצווה הזאת שיש של קדושים תהיו, שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה מובדלים, זה על כל אחד ואחד מעם ישראל. שכל אחד ואחד מעם ישראל צריך לקחת את ההבדלה, להבדיל את עצמו מהמדרגות שהוא חושב שזה למטה ממה שהוא צריך להיות. זה הקדושים תהיו, זה ההבדלה. ואדם שלוקח את עצמו למעלה, הבא להתאר מסייעים בידו. והראיה, מי זה אמר את הנברה הזאת בגמרא במסכת שבת בדף ק"ד? ואמר ריש לקיש, הבא להתאר מסייעים אותו. ריש לקיש, הגמרא מספרת עליו, היה ראש השודדים. פעם אחת ראה את רבי יוחנן שוחה בנהר, ורבי יוחנן היה יפה תואר, ולא היה לו זקן. הגמרא אומרת, רבי יוחנן לא היה לו הדרת פנים. אז היה חלק, מרחוק, ריש לקיש חשב שזה אישה. קפץ את כל הירדן. כשהגיע עליו, ראה שזה איש, זה רבי יוחנן.
אמר לו, אוי, שיופי שלך לא מתאים לגברים, זה יופי של נשים. אמר לו, חלך לא ראית, הכוח שלך לא מתאים לבזבז אותו על שטויות, תן אותו לתורה. ויש לקיש, נתן דעתו, רבי יוחנן אמר לו, תעזור בך, אתן לך את אחותי, לאישה יותר טוב, יותר יפה ממני. ויש לקיש, חזר בתשובה, ונהיה חברותה של רבי יוחנן. חברותה זה לא חברותה של רבי יוחנן, רק בשביל שהוא גיסו. רבי יוחנן לא המשך לו בחיים. שאלו. רבי יוחנן היה תוחן את, את זה, תוחן את הסוגיה. ויש לקיש הגברה אומרת, לפני שהיה נכנס לרבי יוחנן, היה חוזר על הלימוד שלו 24 פעם. חוזר על הסוגיה. כי אז הוא יודע, רבי יוחנן זה לא סתם. חוזר על הלימוד שלו כמו שצריך. איך זה? שנתן דעתו, אז כבר זהו, הקדוש ברוך הוא סייע בידו, והוא אמר, בא להתאר מסייעים בידו. זאת אומרת, זה לא, תגיד, טוב, יושב לו רב צדיק עם זקן לבן, מעולם לא ראה בכלל מה זה דמות של הרחוב, והוא אומר לך, תראה, בא להתאר מסייעים בידו. אדוני הרב, אתה בכלל יודע מה יש ברחוב שאתה מדבר, אתה היית פעם ברחוב, אתה יודע את הפיתויים של הרחוב. יש לקיש אומר לך, אדוני, אני הייתי בכל זה מאחוריי, ואני אומר לך, הבא להתאר מסייעים בידו, מי שרוצה, מי שמקבל על עצמו עול תורה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו סייע, סייעת דשמיא. תן דעתך. סיפר יהודי שהיה אצל הסטייפלר. אתם יודעים שהסטייפלר, זה דבר מעניין, זה אבא של רב חיים קניבסקי. אבא שלי גם כן סיפר לי סיפורים כאלה. אבל הזדמן לי גם בין הזמנים הזה לשמוע שיהודי מאשדוד סיפר את זה, שהוא נכנס לסטייפלר, הוא היה אצלו. אז הוא אומר שלפניו, נכנס יהודי מבאר שבע, יהודי שלא שומר תורה ומצוות, נכנס לסטייפלר, ואבא של אותו יהודי בא אליו בחלום כמה פעמים. כזה ליישם אותו, תחזור בך, תחזור בתשובה. הוא מספר שהוא נכנס לסטייפלר, עוד לפני שהוא התחיל לדבר, אז הסטייפלר אומר לו, למה אתה מצער את אבא שלך? אתה מצער את אבא שלך, איך הוא ידע בכלל? אתה מצייר את אבא שלך, הוא יודע לבד. העיניים שלהם היו במקומות אחרים. אז היה שם סיפר יהודי, שהוא עמד בתור אצל הסטייפלר. הגיע יהודי שלא שומר תורה ומצוות, ויש שם מחלל שבת. הסטייפלר, מי שהיה מחלל שבת, אוף, היה לא היה מסוגל להיערך, זה כמו שהשם ישמור, בן אדם עובר ליד איזה נבלה, ככה, והריח לא טוב, הוא לא יכול להריח. ככה מי שהיה מחלל שבת, הוא לא יכול להריח את הריח של הטומאה שלו. אז הוא נכנס לסטייפלר, אז הסטייפלר דפק על השולחן, מחלל שבת, תצא! אז הוא יצא מסכן, ארבע מיטות בדין עשו לו, מבויש, כל הדם שלו ירד, הקלח, מסכן. אז הוא היה צריך דחוף ברכה, היה צריך איזו ישועה, אני לא יודע, לא זוכר מה העניין שהוא היה צריך, היה צריך להיכנס דחוף. אבל מה לעשות, הוא מסכן, צעק עליו, הוא לא היה מסוגל לקבל אותו. ישבו שם שלושה תלמידי חכמים, מבחוץ. אז הם אמרו לו, תראה, כתוב שאדם שמקבל על עצמו עוד תשובה, אז הקדוש ברוך הוא מקבל את זה. אתה תקבל על עצמך עכשיו, תקבל על עצמך, באמת, שאתה תתחיל לשמור שבת. עוד לא תתחיל שבת, חבל עליהם ומחול. לא משנה, אבל אתה תקבל על עצמך. אתה מקבל, אנחנו פה שלושה בדין, ואנחנו שומעים את הקבלה שקיבלת, שאתה מקבל על עצמך לשמור שבת. קיבל על עצמו. עכשיו תיכנס. סטייפלר היה כבר, אולי שומע טוב. הוא נכנס, הוא היה, ומי שהיה רואה, מי ש... הרבה מאוד מספרים את זה, סטייפלר, בין לבין היה נכנסים, הוא לא היה שומע. אז היו כותבים לו, ככה אבא שלי סיפר לי גם, היו כותבים לו את מה שאתה צריך, או את השם, או את הבקשה, פתק, ואז מגישים לו. אז זה לוקח קצת זמן, הוא היה עם משניות, עם כרך של משניות קטן, יושב שם בחדר שלו, ונכנסים, טוב, אז מיד מביאים לו את הזה, הוא קורא, אומר, אם זה לא עזר, אז או שצריך לצעוק והוא ישמע אולי, או שתכתוב שוב פעם. מה הוא יעשה עד שתכתוב? מסתכל עליך? מסתכל שוב פעם במשניות וקורא. הוא לא שם לב למי זה עומד לידו ולא... נכנס אותו יהודי שלפני 5 דקות הוא צעק עליו, אבל הוא נכנס עכשיו אחרי שהוא קיבל על עצמו לשמור שבת. והסטייפלר לא צעק ולא כלום. כאילו כל הריח כבר נמוג והלך, ועכשיו הוא קיבל על עצמו איזו מעטפת של ריח טוב. שזהו, הוא קיבל על עצמו עכשיו לשמור שבת. אדם שמקבל על עצמו, אתה יודע מה? קבלה אחת. עוד לא התחלת אותה בכלל, תראה, עד שבת יהיה כמה ימים.
אבל קיבלת משהו. זהו, הבדלת את עצמך מהרע, זה הקדושים תהיו, תבדיל את עצמך מהרע, אתה עכשיו נכנס עכשיו למסלול חדש, זהו, חישוב מסלול מחדש, דרש לקיש הבא. הבא להתאר מסיים בידו, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, קדושים תהיו כי קדוש אני, אנחנו צריכים להבדיל את עצמנו, להיבדל ולהתקדש יותר. ובהמשך הפרשה מלאה, במצוות שבין אדם לחברו, זה גם העניין שאנחנו עכשיו, בשבתות האלו קוראים את פרקי אבות, נמצאים בימים של תלמידי רבי עקיבא, שרבי עקיבא, תלמידי רבי עקיבא לא נהגו כבוד זה בזה, אלו התנאים הקדושים שהיו תלמידיו, שהם היו צריכים להעביר את התורה הלאה, ובוודאי שהקדוש ברוך הוא מדקדק בצדיקים כחוט השערה, זאת אומרת שהדקדוק איתם היה יותר מהרגיל. יותר משערה. אבל אף על פי כן, היה איתם דקדוק, ובימים האלו הבן ישחי כותב, בלשון החכמים, שצריך מאוד להיזהר ולהראות אותות של אהבה ואחווה. להראות חיבה, להראות ככה, להראות סימנים של אהבה ואחווה. לא להקפיד, להיזהר מאוד מקפידות, להיזהר מאוד מכעס בימים האלו. ככה בן ישחי כותב בספר לשון חכמים כשהוא מדבר על הימים האלו של ספירת העומר, להיזהר מאוד מהקפדות, להיזהר מאוד מ... לא. הימים האלו צריך להרבות באהבה ואחווה שלום ורעות, ומי שמרבה באהבה ואחווה שלום ורעות, אז גם מהשמיים משפיעים עליו שפע של אהבה ואחווה שלום ורעות. כמו שכתוב בפרשה שלנו, לא תעשו עוול במשפט, במידה, במשקל ובמסורה. המילה במשפט נכנסה פה בעת כניסה. לא תעשו עוול, אתה מדבר על מה לא לעשות עוול, במידה, במשקלות, מה זה במשפט? במשפט זה כבר זה הזהרה לדיינים, זה לא הזהרה לעמך. הפירוש הוא, במשפט, זה בפתח שם, במשפט הידוע, כשישפטו את האדם, אתה רוצה שיעשו לך עוול במשפט? זאת אומרת שלא ישפטו אותך טוב? אם אתה תעשה עוול במשקל או במסורה, כשאתה מוכר לאנשים ואתה עושה איתם עוול, אז גם בשמיים ישפטו אותך בעוול, מידה כנגד מידה. אבל אם אתה לא עושה עוול, אם אתה ישר, גם בשמיים הולכים ישר, כי מידה כנגד מידה לא בטלה. אצל הקדוש ברוך הוא, מידה כנגד מידה זה קלף חזק. אדם ש... הולך בדרך תורה, גם הקדוש ברוך הוא הולך איתו, הקדוש ברוך הוא מראה לו טוב, השם לא ימנע טוב להלכים בתמים, זה מידה כנגד מידה. אז לכן בימים האלו אדם צריך להיזהר יותר. אומרים על איזה אדם אחד שהגיע למניין בנץ, והוא באמצע קריאת התורה, הוא מתנדנד, בכלל נמצא ומרחף בעולמות העליונים, ואז אבא שלי היה אומר תמיד, מוח חביל אבא, כאילו המוח שלו לא פה, גבוה. אז הוא אומר, מסתכלים עליו, ואז אנשים מגיעים לידו, עוברים, רואים, הבן אדם לבש נעל אחד של נעלי עבודה, נעל השנייה, נעלי אלגנט. לא קיים זה כל הלילה, ממש ככה. ואז כולם ככה מגחכים, ואחד סיפר את זה לשני, כבר נהיה לידו הצגה, כל הילדים באים לראות, לחזות, איך זה. הוא בא לאחד כאן בדרך הזאת, בא לבית הכנסת. אם הילדים קמים בנץ, זה טוב. אז הוא ניגש אליו איזה מישהו, אומר לו, אולי לא שמת לב, אתה זה, הוא מסתכל על הנעליים, הוא באמת, באמת אני לא שמתי לב, עכשיו אתה מזה. הוא אומר, נו, אולי תגיד לי, אולי זה סוד בעניין? אז הוא אומר, תראה, אני אגיד לך באמת מה היה. פשוט מאוד, אני כשקמתי בלילה, אז היה שעת לילה מאוחרת. וכאילו שעת בוקר מוקדמת, עדיין חושך פרוץ. לא רציתי לפתוח את התריס, שאשתי לא תתעורר. הוא אמר, אני אדליק את האור, זה יעיר אותה. נו, אז מה אני אעשה? אני לא רוצה את הנעליים. התחלתי לחפש את הנעליים, מצאתי שתי נעליים, הכנסתי, ראיתי שהן נכנסות טוב והרגליים נכנסת, אמרתי זה ימין, זה שמאל, הלכתי, לא שמתי לב בכלל. זה יצא ככה, שהלכתי עם נעל ימין, נעל שמאל. זה התחשבות. כמה אדם מתחשב, לא להעיר אותה, אבל יכול להיות שיצחקו עליו. שיצחקו, אז מה, יצחקו עליי, אבל לא לצער את השני. סיפרתי לכם השבוע על רבי אברהם גניחובסקי. היה תלמיד חכם גדול, גאון גדול. סופר עליו שהוא הלך עם תלמיד. היה לו איזה תלמיד שכנראה היה צריך טיפול של פסיכיאטר בתל השומר. אז הוא הלך עם התלמיד הזה לתל השומר, ויצא מהחדר של הפסיכיאטר, והוא רואה ממול, בסוף המסדרון, מגיע עוד איזה אברך שהוא מכיר אותו. הוא מהר הלך לאותו אברך, הוא הולך, התלמיד שלו לידו. מהר הוא הלך לאותו אברך, הוא אומר לו, אני מבקש ממך, אל תספר שהייתי אצל פסיכיאטר, זה ממש יבייש אותי. הוא ידע שהתלמיד עכשיו ראה שממול מגיע אברך שמכיר את הרב. נו,
אז הרב יגיד לו, תשמע, אל תספר שראית אותי איתו, או אל תספר, הוא יתבייש, אותו תלמיד יתבייש. אז מה הוא אמר? שישבו שאני המשוגע, שישבו שאני צריך טיפול פסיכיאטר. אל תספר שאני הייתי איזה פסיכיאטר, אני מאוד מתבייש מזה. זה ההרגשה, זה ההתחשבות בכבוד של הזולת. מספרים על חיים מויזר, בעל שוט אחיעזר. הוא היה גדול דור בדורו, נפטר לפני 80 שנה בערך. בזמן החפץ חיים, הוא היה בתחילת מלחמת העולם השנייה, הוא היה. היה יהודי עסוק מאוד, היה עונה תשובות לכל הגולה, מכל הזה היו מריצים אליו תשובות. גאון גדול הוא היה. פעם אחת הוא הלך עם אחד מהמלווים שלו, אחד מהתלמידים שלו ברחוב, וניגש אליו בן אדם, ושאל אותו, איפה זה רחוב זה וזה? אז הוא אמר, בוא אני אראה לך. הלך איתו כברת דרך מסוימת, עד שהוא הגיע לרחוב הזה, הוא אמר לו, הנה פה. כשהוא הלך, אז שואל אותו התלמיד, הרב, אני יודע שהרב עסוק מאוד, וכל דקה מנוצלת ממש לקודש. מה קרה שהרב? שאמר לרב, הרב החליט היום לעשות, להאריך את הטיול? אז הוא אמר לו, לא, פשוט מאוד. כשהוא שאל אותי, אז ראיתי שאני צריך להקשיב לו בסבלנות, כי הוא היה מגמגם. אז תתאר לך שאני אסביר לו מהלך של כמה רחובות. הוא הסתבך, באמצע הוא יצטרך לשאול עוד כמה אנשים, הוא התבייש בזה שהוא מגמגם, לא בטוח שיש אנשים שישמעו לו בסבלנות. אז אתה יודע כמה בושה אותו בן אדם יכול להיגרם לו? אז אמרתי, טוב, אז אני, כמה דקות שלי ילכו, ואני אמנע ממנו את הבושה הזאת, ואני אלך ואראה לו בדיוק איפה זה הרחוב הזה. זו ההתחשבות של אדם שלומד תורה, אדם שהוא דבוק בקדוש ברוך הוא, אדם שחושב לא רק על הדקות שלו ועל זה, תגיד, תתפוס איזה בן אדם שהוא יוצא לך בדיוק עכשיו איזה בניין משרדי עם התיק שלו ותשאל אותו, תגיד לי איפה זה רחוב זה וזה. במקרה הטוב הוא יענה לך, הוא עסוק שם עם הטלפון שלו, אני לא יכול עכשיו את התשובות שלי, באמת המוח אני עכשיו צריך לזה, יש לי פגישות, יש לי זה. ואם הוא כבר יעצור ויראה לך, הוא באמת זה בן אדם טוב. ואם הוא ילך איתך עד שמה, מי ילך איתך בכלל? וכאן, תראו מה זה גדלות, זה גדלות. זה הנהגה, ככה צריך להיות, לחשוב, לא רק לחשוב על זה. אומרים, ככה בדרך חלצה, שאנחנו קיבלנו רק את שתי הדיברות הראשונות, אנוכי ולא יהיה לך. אבל אדם צריך לקבל הפוך, אדם צריך לקבל את הדיברות, לחשוב על השני. חיים וולוז'ין היה אומר, שהאדם נברא בשביל התועלת של השני, לא בשבילו. יותר ממה שנברא בשבילו, נברא בשביל התועלת של השני. ככה זה, אדם שעושה את זה, אז יראה כמה אדם, כמה שבן אדם עושה חסדים, אז הוא מושך על עצמו עוד חסדים. משוך חסדך ליונאיך, אדם מושך על עצמו עוד, משוך על עצמו עוד חסדים, עוד ישועות. נזכה בעזרת השם, לקיים את המצווה הזאת של הקידושים תהיו בהידור, לקיים את המצוות של בן אדם לחברו בהידור. נזכה בעזרת השם, בדיעת משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן. אמן, אמן. רבי חנניה בן עקיבא.